הולה, שיער בהפתעה יוצא לדרך. כמה הגיע לכאן, והיא שמחה ומאושרת, ובא לה מלא, בא לה ורוד, וירוק וצפה, סליחה, ירוק לא. חוץ מירוק בא לה הכל. כזה וכזה וכזה וכזה. יש לה פה שיער חלק מובהר וחלק צבוע וחלק טבעי. אנחנו הולכים לעשות פה עבודת שורשים, מה שנקרא. אז נבחר צבעים אחר כך, כשנראה איך העברה מגיבה ואיזה צבעים בא לנו, ולבינתיים אני אכיר אותה קצת יותר, או שלא. אני אבחר את הצבעים. אז לבינתיים היא תחכה כאן ואתם תמתינו, עד מעט נחזור. הולה! טוב, מרחתי עברה, חוץ מהשורש, היא עכשיו הולכת לשבת ולחכות לרגע שהשיער יתבהר, ואז נמשיך ונמרח את השורש ואת האורך. לבינתיים אני הולכת לשים לה כובע אמבטיה, לא מספיק מסיכה כזאת, ומסיכה כזאת גם כובע. תמתינו! הולה! אם הייתם מצליחים לנחש איך קוראים לה, אני מבטיחה לכם שהייתם זוכים בפרס. יש לה שם מה זה מגניב, אין כמעט כזה. אמנם זה מתחיל בקוף שזה כבר מגניב, שלוש אותיות, זה עוד יותר מגניב, אבל לא קוראים לה קרן, קוראים לה קמה. טוב, אז יאללה, תראו. שורש, הבהרתי. אורך, הבהרתי. וכל מה שנשאר זה לשטוף את השיער, וקצת להסתפר, וכמובן להתחיל ולצייר. אז תכף אני אשוב ותראו מה הולך פה, תמתינו. הולה! טוב, תראו, תראו, תראו לאיזה גוון הגענו, הוצאנו את כל הצבעים והעניינים שהיו בשיער. איזה מזל שהיה חופש ויכולתי להרבב מלא מלא צבעים חדשים. אז בחרתי לי אומברה מושלם, בחרתי לי, אתם מבינים? אומברה מושלם ומגניב, ותכף כמה תוכל להריח, כמה צבעים חדשים מגיעים. תמתינו. טוב, בחרתי שלושה. אחד, שתיים, שלוש. אתם מצליחים לראות? אם לא, בעיה שלכם. תמתינו! הולה! אתם מוכנים? אני מוכנה. אני אראה לכם אותה. תראו, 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 תראו. עכשיו, כל מה שצריך זה שהיא תראה ותתלהב. מה אתם אומרים, היא תתלהב? אני אומרת, היא תעוף על זה. יאללה, שלוש, ארבע, יופ! תתקרבי, תתקרבי, תראי להם, תראי להם, תראי להם, מה הם רואים פה, וואי, וואי, וואי. אז יש כתום, ויש מג'נטה, ויש סגול, ויש למות, אמא. ואתם יודעים מה הכי חשוב? שהשיער רך ונעים, ולא מרגישים שהוא עבר שלוש עברות, אבל אל תגלו, זה סוד. יאללה, אנחנו הולכות להצטלם, ביי.